שוב אני נלחם, שוב אני נלחם. אתם נמצאים במצפה אלון, מצפה שהוקם לזכר אחי התאום אלון קליינמן, שנפל במהלך הקרבות בח'אן יונס ב-11/2/2024. אלון שירת ביחידת מגלן בתור קלע חוד. המשפחה שלנו גרה קרוב למצפה, בשכונה שנקראת גינות סביון. אם תביטו לכיוון הזה, תוכלו לראות את הבתים הצהבהבים מבצבצים. כשהיינו נערים, היינו רצים מהבית לכאן. היינו מתאמנים כאן לפני המיונים הצבאיים. המטרה שלנו הייתה להגיע כמה שיותר רחוק בצבא, ביחידות העילית, ולעשות שירות כמה שיותר משמעותי. היינו רצים ממש כאן, בדיונות האלה, למרגלות המצפה, הלוך וחזור יום ולילה, עם שקים על הגב. הזיעה שלנו ספוגה באדמה הזאת. עמית לאופולד, המדריך כושר קרבי שלנו וחבר אהוב, היה ראש לנו תוכניות אימון. אני זוכר שהיינו מצלמים לו סרטונים שלנו מכאן ואומרים לו שבסוף עשינו פי 2. טוב, יש לנו כאן את אתגר אלון. אלון היה בן אדם נחוש, ששום דבר לא יכול לעמוד לפני הרצון שלו. ואין משימה שהוא לא יכול לבצע. וזה כאן בשבילכם. תסרקו את הברקוד לתוכנית האימון ותמלאו באתר כמה זמן עשיתם. בואו נראה מי הכי מהיר. בסוף כל יום היינו יושבים ממש כאן, במקום הזה. מסיימים את היום עם פקל קפה, מסתכלים לשקיעה, חולמים בגדול. קראנו למקום פינה הסודית שלה, הפינה של אלון וארז. אחרי שאלון נהרג, חשבנו על הדרך הכי נכונה להנציח אותו. וישר המקום הזה עלה לראשנו. כשהגענו לכאן לעשות סיור שטח מקדים, ראיתי את קרן השמש פוגעת בזווית המושלמת בקרקע. הסתכלתי סביב, לקחתי נשימה והבנתי, כאן יקום מצפה אלון. אלון היה בן אדם צנוע, לא כזה שירצו שנופפו בשמו ויגידו כמה הוא היה חזק, חכם ויפה. הוא היה בן אדם של ערכי ליבה חזקים. אחדות, לא ללשון הרע, רעות, צניעות, אהבת הארץ, עכשיו טוב. בדיוק מה שרשום כאן על האבן הזאת. לכן רצינו לעשות כאן משהו אחר. לא עוד גלעד יתום שיעמוד בשטח, רצינו להקים כאן משהו מאחד, קהילתי, מחבר, מקום שיעביר לנוער שלנו את הערכים של אלון והנחיל אותם בחברה. הרי הערכים האלה ספוגים כאן בקרקע הזו, יחד עם הזיעה שלה. קבוצת הכושר הקרבי אקספרט, שנקראת צוות קליינמן כיום, בה אלון ואני התאמנו, מתחזקת את המקום ומתאמנת כאן פעמיים בשבוע. קבוצת הכושר הקרבי, אני פונה אליך, אתם מסתכלים על הערכים האלה, תמצרו אותם ותלכו לאורם. משפחות עם ילדים מהאזור מגיעים עם ילדיהם, מבלים איתם ונוצרים את הביחד. המקום הזה, שאני מכנה אותו איש של אחדות, בחזון שלי ישלח זרועות לכל המדינה. זרועות של טיפה מהערכים האלו, זרועות של טיפה אלון בכיס. הדרך הכי נכונה להנציח את אלון מבחינתנו, היא שיהיה פה טוב במדינה הזאת. זה מה שאנחנו רוצים, וזה מה שכל הגיבורים האלה שהקריבו את חייהם ירצו. בסוף, אין לנו ארץ אחרת. אלון ואני, ב7 לאוקטובר, הוקפצנו שנינו לבסיסים ונלחמנו בעוטף עזה. ואף נלחמנו גם חודשיים ביחד, זה לצד זה, כתף לכתף. זה רגעים שאני לעולם לא אשכח.